بعرف واحد اللي وقع عن طابق الثالث ووقع وهو اليوم مقعد على الكرسي. ربيع عبد الحميد أبو ذيبة وقع بورشة عمل منطقة نتانية إذا مش غلطان، فقدنا شاب زهرة شباب، ابن عمي، ابن أخوي دب من طبقة السابعة، كسر عنده الحوض وكان عنده شوية كسورات بجسمه. في لأخ أنا كل هواي وقع عن سكت. كنا بمدارس حكومية يعني، وسوينا أسقف قرميد اليوم، وطبعا معاني أخوت حلكي. סיבוב של כ-10 דקות ברחוב הראשי בכפר קנה הספיק כדי להבין את גודל המגפה. בשנה שעברה נהרגו 48 פועלי בניין. בכל שנה עשרות נהרגים ואלפים נפצעים באתרי הבנייה בארץ. בהרבה מהיישובים הערבים אין אדם שלא מכיר פועל שנפל, אין כפר שלא איבד את אחד מבניו. מאז 2010 נהרגו 250 פועלים באתרי הבנייה. הנושא של הבטיחות עולה הרבה כסף. עולה הרבה כסף ועולה הרבה זמן. ולצערי הרב, יש חלק מהחברות בארץ לא לוקחים את זה בחשבון, בגלל שהם רוצים להריץ את זה כמה שיותר מהר. קבלנים, בשביל לחסוך, נותנים לצוות של עובדים, תבנו פיגום פה. על סמך מה? אין להם הרשאה ואין להם רישיון לבנות פיגומים. ואם חס וחלילה, מישהו החליק בתוך הפיגום ורצה לתפוס במעקה, והמעקה משוחרר, אז הוא ייפול עם המעקה. והיה מקרים כאלה הרבה. למה שהקבלנים ישקיעו? אם הם לא משלמים כל מחיר על זה שתאונות מתרחשות באתרי הבנייה שלהם. באוגוסט 2016 עבר תיקון לחוק שמחייב סגירת אתר למשך 48 שעות לאחר כל תאונה שהביאה להריגה או פציעה קשה. עד אז, אפילו תאונה קטלנית לא הביאה לסגירת האתר לצורך חקירה. אנחנו התווכחנו במהלך הדיונים בכנסת מדוע רק תאונות קשות וקטלניות. הרי כל תאונה, עצם התרחשותה היא עדות לליקויי בטיחות. נפילה מגובה של 8 מטרים יכולה לגרום לפציעה בדרגה בינונית, אבל יכולה גם כן באותם תנאים ובאותן נסיבות לגרום להריגתו של העובד. אין שום סיבה שבראשונה אנחנו לא עושים כלום כמפקחים מטעם משרד העבודה, ואילו בתאונה קטלנית אנחנו סוגרים. מוחמד אמרה, תושב כפר קנה, אב לחמישה, נפל מהקומה השישית באתר בנייה בחדרה, לאחר שדרך על פיגום לקוי שקרס תחת רגליו. הוא פונה לבית החולים, כאשר מצבו מוגדר בינוני על ידי מד"א. התאונה התרחשה לפני כ3 שנים, ורק לאחר שיקום ממושך, מוחמד מסוגל לעמוד על רגליו. כשנפלתי על הרצפה, באתי לקום, ראיתי כל לי דם. אז התעודתי בבית חולים שם. התמיכה הזו עזרה לי. אם לא, לא הייתה התמיכה הזאת, הייתי נכנס בתוך הברזל הזה. אף אחד לא ננש, אף אחד לא עצר. לא יודע אם באו כאילו משרד העבודה לשם. לא קיבל דוח, לא קיבל כאילו, לא עצרו אותו, לא זה, לא סגרו את השטח אפילו. כמו ברוב האתרים הגדולים בארץ, גם יזמי הפרויקט באתר בו עבד מוחמד העסיקו אותו בהעסקה קבלנית עקיפה, דרך קבלני ביצוע וקבלני משנה, מה שהקל עליהם להתנער מאחריות לאחר התאונה החמורה. המעסיק הישיר של אמרה לא ביטח אותו, ולאחר שנפצע הוא נשאר לבד מול הביטוח הלאומי. אני לא משחררים מכסף, אבל הם רוצים את החובות שלהם. הייתי בן אדם, מעמיד כל הזמן, עובד וזה. מצאו את החיים שלי, אני לא יכול להבין, הם מלדים קילו אחד, אני נחה כאילו, לא, אני לא יכול לעבוד כלום. המקרה של אמר אינו יוצא דופן. פועלים רבים שפציעתם הוגדרה רק בינוני, איבדו את כושר העבודה, והפציעה שינתה את חייהם מקצה לקצה. ההגדרה של תאונה בינונית היא הגדרה רפואית. משמעותה באופן כללי הוא שאין סכנה מיידית לחייו של עובד שנפצע. זוהי ההגדרה. זה לא אומר שנסיבות התאונה הן לא חמורות. המקרים שאנחנו שומעים עליהם הם מקרים מזעזעים. הם כוללים קטיעת רגל וקטיעת יד. זה כולל גם ניחות לכל החיים. זו משמעות תאונה בינונית. ואכן, רוב הפציעות המדווחות על ידי מד"א הן בדרגה בינונית. על פי נתוני קו לעובד,
ברוב המוחלט של תאונות אלו, אפילו מפקח לא יגיע לאתר כדי לחקור את התאונה. אשדוד, דר שבע, ירושלים זה מפקח אחד. ואז אם, בוא נגיד, יש לנו 13,000 אתרי בנייה. אם הוא רוצה להיכנס לכל אתר בנייה שעתיים, שלוש, אז כמה יבקר באותו יום? ואז אותו פרויקט שביקר אותו עכשיו ונתן לו רשימה של ליקויים, אז רק עוד שנתיים, אולי בסוף הפרויקט יבוא אליו ולבדוק את הליקויים האלה. המקצוע שאני נורא אוהב הוא בידיים של אנשים שלא אכפת להם מהחיים שלי. חברות הקבלן לא אכפת להם מהחיים. כל מה שמעניין אותם זה העבודה. ממנהל הבטיחות במשרד העבודה נמסר כי שר העבודה והרווחה חיים כץ פועל לאיוש 22 תקנים של מפקחים שאינם מאוישים בשל תנאי שכר עלובים. השר פנה לממונה על השכר באוצר ולנציב שירות המדינה בנושא. כמעט 9 חודשים עברו מאז שהשר חיים כץ נהיה אחראי על תחום הבטיחות. הרבה הצהרות, כלום לא השתנה. גם את התגובה הפעם של פועלים כדי לאייש 22 תקנים שמענו בעבר. עוד נמסר ממנהל הבטיחות כי השר חיים כץ מקדם לראשונה עיצומים כספיים שיגיעו עד ל-35,000 ש"ח על יזמים וקבלנים בגין כל הפרת בטיחות. אך נראה שקשרי הון שלטון לא פסחו על מהלך זה, ומשרד ראש הממשלה בעצמו נחלץ לטובת הקבלנים וביקש לעכב את הטלת הכנסות. וברקע נותרה השאלה, כיצד ניתן יהיה להטיל עיצומים כספיים בהיקף רחב, ללא הגדלה דרמטית של מספר המפקחים וכוח האדם שעתיד לטפל בהם. שעצם העובדה שרוב רובם של הקורבנות הם עובדים ערבים, הם עובדים פלסטינים מהשטחים, הם עובדים זרים. אני חושבת שזה מה שלצערנו משפיע על מקבלי ההחלטות, הם פשוט לא סופרים אותם. הם הרסו לי את החיים, החיים שלי נהרסו, אף אחד לא מזיז לו.